והכל לבן. הנה, פלג פה על הכביש. זהו, פה מתחיל להיות קרח על הכביש. כן, כי המכוניות לא עברו שם. נבין, אחד צד השני. נחזור. האוטובוסים באו פה, לכן הם חיממו את הקרח. זכור שאז היה לי סקודה, פעם שעברה, אוטומטית. בדיוק מה שלא מתאים לשלג, אוטומטית. ב-96 אתה עובר את הקילומטרים 999 1001 פה יש את הזרה הזאת שוב.